הסורים, היו בידי המן ידיעות מטריות למכביר. הננו סבורים שידיעות אלה היו חייבות להביא לידי הערכה מחמירה, וזאת אומרת, סבירות גבוהה במלחמה. מה שהיה, היו ידיעות. בידיעות לא השתמשו. אני אומר דבר חמור, השתמשו מעט מאוד בידיעות. פה הזכירו, תוך כדי, ואני אגיד, כן או לא, שר הביטחון חשש מהתקפה מירדן. לא היה יסוד לחשש הזה. אבל כשהפרינציפ הוא החלטות אינטואיטיביות, למסקנות האלה מגיעים, אז מתחילים כך מחליטים בבוקר, ובערב מחליטים אחרת. לא היה שום חשש, יכול שהיה שיקול, אני לא מתערב בזה, אני גנרל בדימוס, אם צריך היה להחזיק את העובדה והתעודה שם או לא, אבל הבעיה לא הייתה ירדנית. וכפי שאני אומר, לא בידיעות לא נעשה שימוש, ואני אתן לזה כמה עובדות, אני אציין את מה שעשו, ואני אומר מה הייתה הידיעה, ואני אנסה להצביע בין הידיעה ובין העשייה. זה מתחיל בזה, האם הייתה הערכה או ידיעה או הערכה, ידיעות שתהיה לי תפרוץ מלחמה. אז זה מתחיל נכון, זה היה כך בתפיסה הבסיסית, שנה, שנתיים, שלוש, לפני פרוץ המלחמה. איש לא חשב, כולל לא הדרג המדיני, שהמצב הזה יכול להישאר כפי שהוא לנצח. אבל הסבירות הייתה, הערכה הייתה, שעד כדי סכנת מלחמה זה לא יגיע. והדבר הזה אפיין את החשיבה במשך כל התקופה. ואני רוצה לתת דוגמאות, אבל תרשו לי להגיד לכם מילה אחת, יש פה אולי כאלה שלא היו בקהילת המודיעין, איך עובד, איך עבד המודיעין, ואיך למיטב ידיעתי הוא פועל גם היום במבנה העקרוני שלו. הגורם שמופקד על הערכה הלאומית, וכשאומרים הערכה הלאומית, אין כוונה לומר שהוא עושה את זה פעם בשנה. בכל עת שיש דיון שבו צריך לתת רקע מודיעיני כדי לקבל החלטה, הגורם המופקד על זה הוא אגף המודיעין במטה הכללי. אני אומנם, אני בכמה ישיבות, אני לא יודע אם שמתם לב, אני שמתי לב כי חיפשתי את עצמי בכל הפורומים האלה. בפורומים האלה לא הייתי סודי, אבל לא הייתי. כעת לא הייתי, זה לא מקרה. אגף המודיעין ושר הביטחון עשו כל מאמץ שלאורך כל החזית, כל התקופה, שהדיון יהיה סגור בינם לבין ראש הממשלה או הקבינט. ואני, כשהייתי ראש המוסד, והדברים לא נראו לי, ואני יכול לומר לכם שדיברתי עם גולדה יותר מפעם אחת, והייתה אומרת לי, תראה, אני הרי לא יודעת, בדרך כלל אני מקבל את טלפון, ששר הביטחון רוצה לבוא אליי לדיון. אני לא בדיוק יודעת על מה הוא ידבר. אני לא יודעת איפה אתה. הוא בא, ומתקיים דיון. אז מה אני יכול להגיד? חכה עד שגם ראש המוסד יהיה להשתתף בדיון. אבל זה לא היה מקרי, זה היה מגמתי. לא הייתי באף דיון בגלל אחד. סליחה, הייתי באחד. באחד כן הייתי. לא יודע, אני מניח שזה כשהיה בתקופה של... לא זוכר, אבל... הערכה הייתה על יסוד ידיעות שכולם הוזרמו לאגף המודיעין על ידי כל גורמי האיסוף, כולן של הערכת אמ"ן. וזה גרם לי דבר שעשיתי שאף גורם איסופי בעולם שאני מכיר אותו לא עושה אותו. התחלתי להפיץ חומר גולמי. כי היה לי רושם, קיבלתי את קולות ניירות הערכה של אמ"ן כמובן, אבל היה לי רושם שלא נותנים משקל לידיעות מסוימות.
והפצתי חומר גולמי. היום, זה, מבחינות מסוימות, זה חמור, כי אתה חושף מקורות. והייתה גם מלחמה בתוך המוסד. היו אנשים שאמרו, תשמע, אסור לעשות את זה. אבל אני גרסתי שידיעות נאספות כדי שישתמשו בהן. ואם לא משתמשים בהן, כאילו לא נאספו. והפרקטיקה הייתה שכשהידיעות האלה לא מגיעות, אז בדרך כלל הייתי מפיץ אותם לראש הממשלה, לשר הביטחון, לראש אמ"ן ולרמטכ"ל. עכשיו, אגף המודיעין קיבל את הידיעות האלה בצינור התפוצה של המוסד לפעמים יותר מהר ממני, כי צינור התפוצה לא ידע למי אני מפיץ ומה, אני מפיץ על הלשכה שלי. זה לא בא על חשבון הידיעות האלה. מכלל הידיעות האלה, מגורמי האיסוף שהמוסד היה חלק מהם. היו גם מקורות של אמ"ן, יש גורמי איסוף שהם של אמ"ן, של אגף המודיעין. יש גם משרד החוץ, מהם בונה אגף המודיעין את תמונת המודיעין הדינמית והשנתית. כעת לאגף המודיעין, אני רוצה שכולנו עוד בגיל שזוכרים את זה, אחרי מלחמת ששת הימים, צה"ל ושר הביטחון היה, כפי שאומרים באנגלית, next to God. הייתה להם עמדה מעין כמוה בממשלה, וכמובן גם על גולדה. ובעצם נוצר מצב בישיבות הממשלה, אני כשהייתי בארץ הייתי משתתף בישיבות הממשלה, לא זכות דיבור, אלא הייתי מוזמן והייתי משתתף, אילו הייתי רוצה להתפרץ, הייתי גם יכול להתפרץ. אבל כשהייתי בארץ הייתי משתתף בהם. התמונה הייתה ניתנת על ידי ראש אגף המודיעין, וכיוון שהתמונה ניתנה לראש אגף המודיעין בפורום שעניינו אותו קודם כל המהלכים המדיניים, נוצר תהליך שהמודיעין הצבאי סטה ממה שאני חושב תפקידו, לספק ידיעות לכוחות הלוחמים, והדגש הועבר למבחן היומיומי שלו, איך הוא מופיע בפני הממשלה בתיאור המצב המדיני. זה היה תהליך מתמשך שהוא היה לפני ראש אמ"ן האחרון, הוא היה גם קודם. הצבא החזיק בזה, אגף המודיעין והצבא ומשרד הביטחון, כי זה היה חלק מהסטטוס הבכיר שלו בתוך המערכת. עכשיו, אם אתם שואלים אותי מה היה כישלונה של מדינת ישראל, של עם ישראל, הראשון בתוך המערכת הכישלונות שאנחנו ספגנו אותם, לפי דעתי, היה קודם כל נוסח העבודה הזה. צורת העבודה הזו, שהיא לא נתנה, אלא תיאור מצב עם פתרון מומלץ. כשזה עסק בנושא הצבאי, בלי פתרון אלטרנטיבי. המבנה הערכה היה היררכי. עלה מלמטה למעלה, ובדרך כלל הדברים היו מקובלים. גם בתיאור שקיבלנו בהרצאה הקודמת, ככה השתמר המבנה. ואני רוצה לתת דוגמה, ואני אקרא שוב קטע, אני אחזור אליו פעמיים. בחמישי לאוקטובר, קודם כל אני רוצה להגיד לכם, ואני לא... אתם לא מצפים שאני אפרט מקורות, זה דברים שאני שכחתי מטעת הגיל. תדעו לכם שעל עניין המלחמה, לפרטי פרטיה, ידענו זמן רב לפני המלחמה. זה טליק אומר, ואומר את זה בעיית הגרנט. הדברים היו ידועים לפרטי פרטים. אנחנו אמרנו, ואני יושב פה, אנחנו אמרנו לחיל אוויר,
שמטוסים יטוסו לתל אביב ויראו טילי סקאד מהמטוס. וחיל האוויר חיכה להם, ונדמה לי שהם ירו שני טילים ומטוסים פוצצו אותם והפילו את שני המטוסים. טיל אחד. כן, טיל אחד. אני רק רוצה להגיד, הדברים היו... אז הדברים היו ידועים לפרטי פרטים, כי, וזה אני אומר, המקורות היו רבים מאוד. אתם צריכים להבין, כשכל הצבא המצרי מתאמן חודשים לעניין הצליחה, אז זה טוב כימונים לצליחה, אבל שותפים יש לזה רבים. אני רוצה לקרוא ידיעה ראשונה, להעמיד אותה, כדי שזה לא תסתמכו על מה שזה אני אומר, אבל אני רוצה לבסס את זה בידיעה שהתפרסמה על ידי ועדת אגרנט. בחמישי לאוקטובר היה מפגש שרים בתל אביב. במפגש הזה השתתפו רק השרים, זה היה ערב יום כיפור, רק השרים בתל אביב. הייתה, כפי שאתם יודעים, טענה שמה חומר עבר לממשלה, בממשלה היו חמישה רמטכ"לים, ארבעה רמטכ"לים, היה משה דיין ויגאל אלון וחיים בר-לב ועוד מישהו. אז מה אנחנו צריכים לתת להם הערכה? הם יודעים, הם רואים את הידיעות. אז אמרתי להם, שהם לא רואים, כן, תשמעו את העובדה. שר הביטחון אמר בישיבה הזאת, בתקופה האחרונה היו הרבה ידיעות והרבה סימנים בשטח, בחזית המצרית והסורית. בלילה האחרון, או ב-24 שעות האחרונות, באו ידיעות נוספות אשר שינו במידה מסוימת את הערכה השלילית לידיעות אלה. ולא תמיד הייתי אומר חיובית, אלא הערכה שהספיקה כדי לזמן אתכם הנה. זה מה שהיה בחמישי לחודש, לפי תפיסתו של הרמטכ"ל. תמונת המצב הכללית הייתה שהיא מצדיקה לזמן את השרים התל אביבים בחמישי לחודש לדיון. ואז באותה ישיבה אומר ראש אמ"ן, באותו דיון הוא אומר, אנו עדיין רואים בסבירות גבוהה שההכנות הסוריות והמצריות נובעות מחשש מפנינו, ובסבירות פחות גבוהה שהכוונה האמיתית של המצרים והסורים לבצע פעולה תוקפנית במגמה מוגבלת. בישיבה הזו יושב חיים בר-לב, גנרל שצריך לדעת. אז הוא אומר, אגידו לי, מאימתי ידועים, אתם יודעים את הדברים האלה, מאימתי הם ידועים לכם? הוא אומר, גנרל, חיים בר-לב, שר בממשלה, לא ידע כלום. ונתן לכם דוגמה, כשבאותה, שמבליטה את זה, כשחיים בר-לב פיקד בפיקוד דרום, והיה אותו דיון ב-12 לחודש, שבו זה דיון שהתכוונו לחצות בו את התעלה, ואני יכול להגיד, אנחנו מנענו את זה, המוסד מנע את זה, על יסוד ידיעות מאוד חלקיות, אני יכול לספר אותם היום, כי המקור הזה כבר איננו, הוא בעולם של מעלה. כל מה שקיבלנו זה ידיעה מרוסקת, ממקור שידענו שהוא יודע מה קורה בקומנדו של יחידות ההנדסה המצריות. היה להם קומנדו. והוא אומר, והוא ידע מקרבת משפחה וכדומה, שהם הולכים להנחית כוחות מוצלחים בקו המעברים. ואנחנו ידענו, זאת אומרת, אני באופן אישי ידעתי, שזה בדיוק חלק, זה שלב, בתוכנית ההתקפה של דיוויזיות המשוריינות. לא היו לנו ידיעות אחרות, הייתה לנו התוכנית המצרית, שהיא דיברה באופן מובהק על שני שלבים בהתקפה. היא אף פעם לא דיברה על כיבוש הארץ, אפרופו ששמעתי פה דברים שאמר משה דיין. הכוונה של סלני הייתה ידועה, הוא אמר את זה באופן גלוי, בכלל, צריך להאמין למה שאומרים באופן גלוי. הוא אמר, מה שאנחנו רוצים זה להוציא את המצב המדיני משלמתו. זו הייתה פגישה של ניקסון וברז'נייב, והנושא שלו נדחה, והוא התייאש, וזה מה שהוא רצה. ובשביל להיכנס למצב של מלחמה, הוא החליט את שר ההגנה, הוא שלח את סדק הביתה, שם את איסמעיל,
הוא עשה שינוי בצבא, והאוריינטציה, שבזה היה פחות או יותר באביב, על פי זיכרוני, באפריל, אולי קודם, והאוריינטציה של הקבוצה הזו הייתה לתמוך במלחמה. לפני זה, שנה וחצי לפני זה, היה מדובר על זה שיעשו פעולות תגמול. וכשאני קורא את הידיעה הזאת של החמישי לחודש, של ראש אמ"ן, בחמישי לחודש, על פעולות תגמול, ואני חיטטתי בזיכרון שלי מפה עד הודעה חדשה ובדקתי, לא הייתה שום ידיעה כזאת. היא הייתה, אבל היא התייחסה לימיו של שר הביטחון הקודם, שנה וחצי לפני זה. מה אני רוצה להצביע, ולא נעים לי להגיד את הדברים האלה, אבל הלקח הזה מוכרח להיות מופק. את זה מוכרחים ללמוד. ואז כמובן התמונה הייתה, הם יעשו פעולות תגמול, או הם נערכים לצורכי הגנה. המצרים עם 1,000 קני תותח ועם 800 טנקים בקו התעלה נערכים מפני התקפה. נו. הם נערכים מפני התקפה שהיא צפויה. אז העובדה שיש ידיעות שמצביעות בדיוק מה הם עושים, ויש אימונים של שבועות בשטח, שבאים מדיווחים בשטח על צליחה ובונים רמפות, ובוויכוח בין סעדת לבין הגנרלים, הם מתנים תנאים לפתיחה במלחמה, והתנאים האלה בהדרכה מתקיימים. הם אומרים לא נעשה את זה בלי עוד קשרים של PMP, יש לנו קשרים כאלה, ולא נעשה את זה בלי קוודרט, בלי טילי SA-6, כי התפיסה שלהם היא שה-SA-6 ינווה כל תנועה קדימה. אני שוב אני אומר, אילו נעזוב את זה, זה היה תנאי לזה, הם לא יעשו בלי זה, הם לא יעשו מלחמה. והדברים האלה מותנים גם אצלם וגם הסורים, והטילים האלה מגיעים, וידענו שמגיעים, וחיל האוויר ידע מה הם, והיה ברור שזה יגביל את חופש הפעולה של חיל האוויר. ותשאלו אותי, היה שינוי בהיערכות של צה"ל? היה שינוי בתפיסה? וכשאני אומר שוב, ידענו שהם באים עם אלפים של סאגרים. ואני, תדעו לכם, אני אומנם לא הייתי חבר בכל המעגלים שהיו פה, אבל עם כולם דיברתי. עברתי במטכ"ל, לאלופים לא הגעתי, לאלופי המטכ"ל לכולם. הרי תראו, לא יכול להיות שכמות לא הופכת לאיכות, זה צבא כפול בגודלו. זה לא אותו צבא. ויש סאגרים, אז אין ניסיון, לדעתי, תראו, אני לא רוצה להתערב בענייני צה"ל כי אני גנרל בדימוס. אבל התשובה לסאגרים, היחידה שאני יודע בתחום המערכתי, זה ארטילריה. לפחות. היו בתוך עוצבות השריון, ברני יתקן אותי אם אני טועה, היו מרגמות, אני לא יודע אם זה כן יעיל או לא יעיל, הייתה אם זה וחיר. התפיסה של עוצבות שריון במבנה שונה לא תאמה את הידיעות שהיו. מה? כן, אני אמרתי, פה אני נזהר, אני מקבל מה שאתה אומר. אז אם אתם שואלים אותי, אני חושב שהכישלון השני חמור הוא בתרגום המידע לתפיסה האסטרטגית שלנו. הכל היה ידוע. וצריך היה להחליט, לא יודע, כן קם בר לב, לא קם בר לב, מה זה הגנה על הילד, אני יודע מהספרים, מה זה, איך מיישמים שם הגנה על הילד, אני לא יודע, אבל צריך להחליט.
אני התעניינתי, שאלתי גם היום את ברן. אם הייתה פקודה להגן על קו המים, אז אומר, הייתה החלטה, איש לא ירער על זה. איש לא ירער על זה שנערכים על קו המים. אני לא עוסק בתמונה הסורית. התמונה הסורית היא ברורה ממש כמו זו. איך הם התקפו וכדומה. להם הייתה הכוונה לנקות את כל רמת הגולן. הם התכוונו שהשריון יכבוש את רמת הגולן. היה גם בתפיסה האסטרטגית, ואני רוצה לומר גם בתפיסה האופרטיבית, כשלא יודעים, לא יודעים, אבל כשיודעים, אתם יודעים שבעצם אמרתי שהם ייתנו, המצרים לסעדת ייתנו, והוא נסע לרוסיה לבקש ציוד, הוא קיבל ציוד והציוד הגיע וידענו מה מגיע, והוא התנה תנאים, הוא רצה שיהיה טיל קרקע קרקע, והם ירו במלחמה הזו שני טילים על הגשר, אם אינני טועה. והיה חשוב עניין הקשרים, והיה חשוב הקוודרט, והיה חשוב לקבל את המיראז' עם הלובים. זה מטרות מורליות, הם ראו במיראז', הם ראו איזה דבר כזה. וכל זה ידוע וכאמור לדברים האלה, וגם בתחום הטקטי, לפי דעתי, לא היה תרגום של המידע הזה לתחום הטקטי, ליחידות, למבנה היחידות, לשיטת ההפעלה שלהם וכל מה שקשור בזה. תראו, אני בסיכום רוצה לומר, יש דברים שכמובן הם ודאי לא יחזרו עליהם. לא יחזרו לנו, אני מקווה שלא תקרה מלחמה, אבל אם היא תקרה, ודאי לא יחזרו. אבל אם נסכם את הדברים, אז אני חושב שקודם כל, התכנון האופרטיבי לא טעם לא את עוצמת הצבא המצרי ולא את האיומים כפי שהיו איומים לנו. המבנה של היחידות לא טעם את השינוי שחל במבנה היחידות המצריות. לפי דעתי, במערכת של המטה הכללי, הקשר בין הידיעה, אם נדבר בין מודיעין לאגם, היה לקוי, לא היה גורם שליווה את השינויים. עד כמה שאני יודע, משחקי המלחמה לא הבליטו את הדברים האלה. אני לא יודע אם זה תפקידו של אגף המודיעין להטמיע את זה במפקדות. אני לא יודע אם הוא עשה את זה או לא עשה את זה, אבל הוא ודאי, אם הוא גם עשה את זה, הוא עשה את זה בצורה לא מספקת. והדברים שאני מדבר עליהם, הם לא קשורים לאיזה מלחמה תהיה, אם תהיה. הם קשורים לעבודת המטה, מה היא צריכה להיות, איך מפקחים שעבודת המטה הזו תתקיים. ובסוף אני רוצה לומר, תראו, בתקופה האחרונה היו המון פרסומים בנושא מקורות מודיעין, לא חשוב אם נכונים, הם לא נכונים, חצאים נכונים, הם רבע נכונים. יש לי תהליך של הדלפה שהוא, לפי דעתי, מהווה סכנה נוראה. מפני שגם אם הידיעה היא לא נכונה והיא מתפרסמת, מי שלא יודע, בשבילו הידיעה נכונה. ויש בזה מרכיב הרתעה שאנחנו נסבור ממנו. אז אם אני יכול להביא המשאבה בסוף הדברים שלי, במידה שאתם יכולים להשפיע על זה, כל תרומה שלכם, לנצור את הלב, לא לעסוק בהם, לדבר באופן כללי, לא לגלות בקיאות של חכמים, לגלות בקיאות של כאלה שיש להם אינפורמציה מתחת למזרון, הם השיגו את זה. אלא, כמובן שעל הדברים אפשר לדבר, אבל לא לגלות בקיאות, כי הבקיאות הזו היא בנפשנו. תודה רבה.
אני רוצה להוסיף שלושה משפטים על מה שאמר צביקה בענייני צביקה. כשהוא אמר מה שאמר בסוף, אני אתן דוגמה. צביקה היה ראש מעד איזה שלוש שנים. בין מבצע קדש ומלחמת ששת הימים. ואני זכיתי לשרת תחת פיקודו שנה וחצי, שנתיים מתוך זה. וקודם הייתי מדר של פום. ואז אני קצת לא הבין אותי, אחר כך כן הבין אותי. באותה תקופה הצבא הסורי והצבא המצרי עברו מהדוקטרינות המערב-אירופיות לדוקטרינות הסובייטיות. והמידע הגיע, והצביקה הזה שיגע את כל צהר. המערכים הסובייטיים והשיטות הסובייטיות ואיך הם עובדים בדיוק, וזה יהיה, המגננה היא אחרת לגמרי מה שהייתה קודם. צריך להתכונן מהרמה הטקטית הנמוכה ביותר, כיתה וטנק, הנדסה, ועד הרמה הגבוהה ביותר, כי זה הולך להיות סיפור אחר לגמרי. אפילו אני בהתחלה חשבתי שהוא נודניק. עכשיו לא נעים לי, הוא היה פלמחניק, המפקד שלי היה פלמח, אבל חשבתי שהוא קצת נודניק. עד שהתברר לי שהוא צודק, קודם כל התברר שזה נכון, כשכל הצבא אמר על הסגן הלוף הזה הופמן, שהוא סיפר מה זה דוקטרינה סובייטית, קראו לזה סיפורי הופמן. וצחקו, הוא לקח את זה ברצינות וראש מעד זה עמדה תקיפה. ומצא את עצמו צביקה בעוונותינו, מכין את צהל היבשתי להתקפה על מערכים מבוצרים כאלה, וחלק גדול מניצחוננו המזהיר במלחמת ששת הימים, לא בהתקדמויות לעומק, שזה ידענו, אלא בהתקפות על מערך רפיח ועל המערכים ברמת הגולן ועל כיבוש אום כתף ואום שכן.